פרשת כי תישא, שבמרכזה העניין של חטא העגל. מסופר על איזה עבריין ידוע שהיה מלומד בחטאים, שפגש אותו סנגורן של ישראל, רבי יצחק לוי מברדיצ'וב, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. אמר לו רבי לוי יצחק, תדע לך שאני מקנא בך. העיניים של העבריין נפערו בתמיהה, וכי הצדיק מקנא בי? כן, אומר לו רבי לוי יצחק. למה? חז"ל אומרים, אדם שעושה תשובה אמיתית, הוא זוכה שזדונות הופכים לזכויות. מכיוון שיש לך זדונות בכמות רבה, באיכות גבוהה, אני מקנא בך שבמידה ותחליט שאתה עושה תשובה, יהיה לך זכויות שגם אני לא יכול להשיג. אז ניצוץ נדלק בעיני העבריין. אז הוא אומר לרבי לוי יצחק, אם כך אני מעדיף לא לחזור בתשובה. אני אמשיך לייצר זדונות, וגם בקצב יותר מוגבר מבעבר. רק בשלב יותר מאוחר אני אחזור בתשובה, וכך יהיה לי הרבה זכויות. עצר אותו רבי לוי יצחק ואומר לו, עד כאן. אם מלכתחילה אתה חוטא על מנת לשוב בתשובה, אתה תיכנס לקטגוריה של האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. לא ייתנו לו לעשות תשובה. השבוע, שנקרא את פרשת כי תישא, כפי שאמרנו שבמרכז הפרשה זה העניין של חטא העגל. לאחר החטא, בקשת הסליחה, משה רבנו מגיע עם בקשה חדשה. מה הבקשה של משה רבנו? ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה. מסביר רש"י מהי בקשתו של משה. משה ביקש בלעדיות, שהשכינה תשרה באופן בלעדי אצל עם ישראל ולא אצל אומות העולם. נשאלת השאלה, למה רק עכשיו משה יתעורר לבקש את הבקשה הזאת? דווקא אחרי חטא העגל? למה הוא לא ביקש בלעדיות בשלב יותר מוקדם בזמן מתן תורה? כדי להבין את העניין נשתמש במשל. אדם עורך קניות בחנות, הוא מגיע לקופה והוא מגלה שהמחיר על מוצר מסוים הוא גבוה יותר ממה שהוא חשב, כנראה שכחו לשים את הפתקית. ואז הוא מבקש מהקופאי שיעשה לו הנחה. אומר לו הקופאי, אני מצטער, אני לא יכול לשנות את המחיר. גם אם הייתי רוצה לתת לך, ואני רוצה לעשות לך הנחה, המחירים פה קבועים, ואין לי שום אפשרות לשנות אותם. לפתע מתברר שבעל הבית נמצא בחנות, ואז הלקוח פונה לבעל הבית, ומבקש ממנו שיעשה לו הנחה. בעל הבית נעתר בחפץ לב. לשם כך, מה הוא עושה? יש כרטיס מנהל, שאם הוא מעביר אותו בקופה, הוא יכול לשים מחיר אחר. הכרטיס מאפשר לו, כרטיס המנהל, לעשות כל הנחה, כל מחיר שהוא רוצה לשנות. למה דווקא הקופאי לא, ובעל הבית כן יכול לעשות זאת? התשובה פשוטה. בעל הבית הוא זה שקבע את המחירים. כל מי שכפוף לבעל הבית, הוא גם כפוף למחירים שהוא קבע. ואם בעל הבית רוצה לשנות, הוא יכול לשנות את המחיר, יכול להעביר מוצרים בחינם בקופה. זה כמו כרטיס מנהל, זה הכרטיס מנהל. הבעיה יכולה להתעורר שבעל הבית משאיר את כרטיס המנהל בידו של הקופאי הפשוט. זה כבר פתח לשחיתות. הקופאי יכול לנצל את הכרטיס מנהל ולהעביר עגלות, כולם מלאות עבור בני ביתו, או בהנחות מוגזמות, אפילו בחינם, בניגוד
לרצונם של הבעלים. מה הנמשל? הקדוש ברוך הוא קבע כללים בעולם. מהם הכללים? תורה ומצוות. הוא נתן לנו תרי"ג מצוות כדי שנעבוד לפי הכללים. הכללים מחייבים את כולם. אף אחד לא יכול לחרוג מהכללים. מי שהולך בכללים זוכה לשכר, להשראת השכינה. מי שחורג מן הכללים מקבל עונש, הסתלקות השכינה. מגיע חטא העגל, לפי הכללים שנקבעו. הרי הדיבר השני מעשרת הדיברות, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל כל תמונה. לפי הכלל הזה, גורלו של עם ישראל נחרץ למיתה ברגע שהם עשו את חטא העגל, רחמנא ליצלן. על פי הכללים, אין אפשרות למחילה וסליחה. הרי את הנעשה אין להשיב. מי שחטא צריך לשלם את המחיר ולשאת את העונש. אין הנחה ואין מבצעים. בא משה רבנו לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ועתה שא נא חטאתם, תמחה להם על החטא, ואם אין, מהן הנה מספרך אשר כתבת. בכך משה רבנו מבקש, לראשונה בהיסטוריה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעביר את כרטיס המנהל, כיוון שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל. הוא לא כפוף לכללים שהוא בעצמו יצר אותם, אז יש לו את היכולת לעשות הנחה וגם לבטל לגמרי את החיוב, יכול למחול ולסלוח על החטא. בשפת הקבלה והחסידות, זה נקרא, כללי התורה נקראים מבחינת ממלא כל עלמין. האור האלוקי שמוגבל הוא מותאם לעולם שלנו. הוא מאיר בכל מקום לפי הדרגה של המקום, לפי הכשרה של האנשים שנמצאים שם. אבל מעל לכך יש את האור שנקרא שסובב כל עלמין. זה האור האלוקי האינסופי. כמו שכתוב בתהילים בקוף למתת, גם חושך לא יחשיר ממך, ולילה כיום יאיר, כחשיכה כאורה. מצד האור שסובב את כל העלמין, הקדוש ברוך הוא יכול להשפיע שפע גם במקום שהוא לא ראוי לפי הכללים הרגילים. בבקשת הסליחה של משה רבנו, פירושה שהקדוש ברוך הוא יגלה את האור הסובב כל עלמין בעולם, ומשם תגיע הסליחה. לא מהאור המוגבל, מהאור שאיננו מוגבל. אכן הקדוש ברוך הוא נענה לבקשתו של משה. והוא אמר לו ביום הכיפורים, לאחר כמה פעמים שמשה רבנו נשאר אחרי חטא העגל, היה 40 יום הקדוש ברוך הוא לא סלח. ואחר כך ב40 יום השניים שחלו ביום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, סלחתי כדבריך. ומאז יום הכיפורים נקבע של יום כפרה וסליחה. זו הייתה הפעם הראשונה, כפי שאמרנו שהקדוש ברוך הוא העביר כרטיס מנהל וסלח על העוון של עם ישראל שהם עשו את חטא העגל. אבל העברת הכרטיס הזו היא נושאת בחובה סיכון גדול מבחינה מסוימת. היא מעמידה בסכנה את כל מעמד של מתן תורה. היא עלולה ליצור מצד אחד אנרכיה, כי אם הקדוש ברוך הוא מוכן לסלוח, מוכן להשפיע שפע גם למי שחטא, אז בחסידות מגדירים את זה שיכולה לבצר בכך יניקה של החיצונים, כמו העבריין שפגש את רבי לוי יצחק מברדיצ'ב שסיפרנו בתחילת העניין. ולומר, אצל הקדוש ברוך הוא הכל שווה. הזדונות הופכות לזכויות. אז אני אמשיך במלוא הקיטור, הוא אמר לו, לייצר גם את הזדונות. וכך הרשעים יכולים לסמוך על הסליחה והכפרה. וממילא לכתחילה להימנע מללכת בדרך התורה והמצוות. בדומה לכך יש סכנה שהשכינה תשרה גם על אומות העולם. הרי עד לרגע הסליחה היה ברור שעם ישראל אמר, נעשה ונשמע, וקיבל את התורה והמצוות, הם התנגדו ללא תרצח, ללא תנאף וללא תגנוב. אז הם אמורים לשלם, אז עם ישראל קיבל, זה מגיע לו. אבל שאר העמים
שלא היו מוכנים לקבל את הכללים, אז מה המחיר שהם משלמים? שהם לא יכולים לזכות ולקבל הערה של השכינה. אז זאת אומרת, מי ראוי לכך? רק עם ישראל שאמר נעשה ונשמע, מה שנשאר האומות. אבל בשעה שהקדוש ברוך הוא העביר את כרטיס המנהל, והראה שאפשר לחטוא, וגם לזכות בהשראת השכינה, הגויים יכולים לנצל את זה, ולנסות לזכות גם בהשראת השכינה, בלי לקיים תורה ומצוות. וזוהי הסיבה שמיד אחר הסליחה, משה רבנו מבקש בדחיפות מאת הקדוש ברוך הוא, ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה. למרות שנתת את האפשרות של הסליחה, אני מבקש שהסדר יישמר ושלא תהיה אנרכיה. רק מי שהולך בדרך התורה יזכה להשארת השכינה. אבל מי שלא, אין את המצב שהוא יזכה שהשכינה תשרה עליו. זאת אומרת, האפשרות, הסליחה שיוצאת מן הכלל, זה אך ורק לעם ישראל. זה הבקשה של משה, לכן דווקא הוא ביקש זאת אחרי חטא העגל. הקדוש ברוך הוא נענה לבקשה. הוא אמר לו, הנני קוראת ברית, נגד כל עמך אעשה נפלאות. אומר רש"י שם במקום, כי הביטוי נפלאות, זה מגיע מלשון ונפלינו אני ועמך. במובן שהשכינה תשרה באופן בלעדי בעם ישראל. מכאן אנחנו לומדים כלל גדול בנוגע לתשובה. תמיד מדברים על הכוח של התשובה. על דברי חז"ל שאומרים שאין דבר העומד בפני התשובה. זדונות נעשות כזכויות. וכן על האמרה, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. אבל לצד זה חשוב לזכור שאסור להפוך את התשובה למצב של לכתחילה. תשובה היא במצב של בדיעבד. עשת החטא, אז כבר תחזור בתשובה. מלכתחילה דורשים מכל אחד ואחד ללכת בדרך הנכונה. לסור מרע ולעשות רק טוב. להקפיד על קלה כבחמורה. לא צריך להסתמך על אופציית התשובה. מישהו משתמש בתשובה למצב של בדיעבד, זה גם פוגש אותו בעוד מקומות בחיים שלו. ישנם אנשים שמתנהגים בצורה אימפולסיבית. זה למעשה מתאפיין בפעולה בלי לחשוב לפני כן. ומאחר שהפעולה האימפולסיבית היא מתבצעת מבלי לחשוב על ההשלכות שלה, לכן זה המורכב שבדרך כלל זה התנהלות אקראית, זה לא התנהלות מתוכננת. לפעמים יכול להיות אדם יקבל כביכול מבחינתו תוצאות חיוביות, ולפעמים שליליות. פעמים האדם יקבל גיבוי לדפוס הפעולה הזאת. מה הוא יגיד לעצמו בשביעות רצון? אני בן אדם ספונטני, אני בן אדם זורם, אבל במקרים אחרים האימפולסיביות היא מניבה תוצאות שליליות. היא פוגעת באדם. שאדם לא חושב לפני מה שהוא אומר, הוא מסוגל לפגוע באנשים. מה הפוגע האדם שלא חושב ופוגע באנשים? מה הוא מרגיש? הוא מרגיש שעשו לא עוול. הוא אומר לעצמו, מה אני כבר אמרתי? מה אמרתי? או שהוא אומר על עצמו, אני אדם דוגרי, אני אדם אמיתי, אני לא שומר דברים בלב. הוא מרגיש הכי טוב עם עצמו. זאת אומרת, הוא יתנהג בצורה שהוא לא צריך להשקיע מחשבה, והוא מרגיש שהוא עושה את הדבר הכי טוב בעולם. אני אומר מה שאני חושב. רק הוא שוכח את מה שאמרו חז"ל. לפעמים הוא יכול לאבד את העולם הבא שלו, המלבין פני חברו, ברבים אין לו חלק לעולם הבא. זה לא חוכמה לומר מה שאתה חושב. זה לא חוכמה לחשוב בקול. החוכמה היא לחשוב מה שאתה חושב, והיכולת לסנן את המילים. לא להגיד מה שאתה חושב בכל מקרה ובכל מצב. אומרים, הטיפש אומר,
מה שהחכם חושב. הטיפוסים האלו, הם מרגישים שהם אנשי אמת, והם צריכים לומר את האמת שלהם בגלוי ובבירור, את כל מה שהם מרגישים. כל התחושות צריכות להיות על השולחן. והעולם לא יכול להתקיים בלי לשמוע את האמת הפנימית העמוקה שלהם. יש פתגם מעניין שאומר ככה, אם אתה רוצה לומר מה שאתה רוצה, למי שאתה רוצה, בכל זמן שתרצה, ובכל צורה בה תרצה לומר זאת, כדאי שתתרגל לשמוע את מה שאתה לא רוצה לשמוע, ממי שאתה לא רוצה לשמוע, בשעה שבה אתה לא רוצה לשמוע, ובצורה שלא תשמע זאת. בדרך כלל כל האנשים האלו, הם דואגים רק להשמיע, אבל הם לא מוכנים לשמוע בשום צורה. הם לא מוכנים לשמוע. אדם, גם שמתנהג בצורה הזו, הוא בטוח שגם אם הוא הגיע בסוף להכרה שהוא פגע במישהו, ברור שיסלחו לו על ההתנהגות שלו. אני בסך הכל מה אמרתי? אני רק אמרתי, אני רק לא התכוונתי. אנשים כאלו לא לוקחים אחריות על החיים שלהם. לא לוקחים אחריות על מה שהם מדברים, על מה שהם עושים. לכן, אם אדם לא ישנה את ההתנהלות שלו, ורק יהיה עסוק בהצדקה של ההתנהגות האימפולסיבית הזאת, זה אדם שהדחפים מנהלים אותו. זה אדם שלא מנהל את עצמו. אדם שמרגיש צורך לומר ולומר, ואין לו שליטה על זה, אז הוא לא מנהל את החיים שלו, הדחפים שלו מנהלים אותו. יש לזה הרבה סימפטומים לאדם האימפולסיבי. לבעיה שנקראת אימפולסיביות. אדם כזה, אפשר לזהות אותו שהוא נמצא תמיד בתנועה מתמדת. הוא תמיד נע על הכיסא בחוסר נוחות. הוא תמיד יניע את הידיים והרגליים שלו ללא הרף. הוא מתקשה להישאר באותו מקום כל כך הרבה זמן. תמיד הוא קופץ ממשימה למשימה, ממטלה למטלה. הוא לא מסיים את הראשון, הוא כבר עובר למשימה השנייה. אדם כזה, הוא גם לעולם לא יימנע מלעשות פעולות מסוימות, כשהוא מרגיש דחף שהוא צריך לבצע אותם. גם כאשר יש בזה סיכון משמעותי, זה לא ימנע ממנו. אדם כזה גם הוא כל הזמן מרגיש צורך לדבר. הוא מדבר בלי הפסקה. לא פעם הוא גם יענה לשאלות לפני שסיימו את השאלה. או שהוא יתפרץ לדברים של בין השיח שלו, וכך הוא גם יתערב בשיחות של אחרים. כי הוא לא מצליח להתגבר על הדחף שלו, שהוא רוצה כל הזמן לדבר כאן ועכשיו. כולם צריכים להקשיב ולשמוע אותי. אין לאנשים האלו סבלנות לחכות בתור. למה שהם יחכו בתור? הרי רק הוא ממהר. אף אחד בתור לא ממהר. אצלו זה הכי דחוף יותר משל כולם. הרי שום דבר לא עומד בדרכו כדי לממש את הדחף שלו. התורה באה ללמד אותנו שאין דבר העומד בפני התשובה, תמיד אפשר לבקש מחילה או סליחה. אדם יכול לטעות, אדם יכול ליפול, תמיד אפשר לעשות תשובה. וכך אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב לאותו עבריין. הוא אמר לו, תחזור בתשובה כאן ועכשיו, אבל זו חייבת להיות תשובה שנעוצה בתפיסה שצריך לעשות שינוי בהתנהלות. כי ברגע שהאדם לא משנה את ההתנהלות שלו, מה הוא אומר? אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אני מחר יעשה תשובה בהזדמנות אחרת. אדם כזה אין מספיקים בידו לעשות תשובה. וזו הדרך גם להתגבר על האימפולסיביות. השלב הראשון זו המודעות, זו ההבנה שהוא צריך להבין את המשמעות של המעשים שלו. בנוסף למחירים שהוא רואה שהוא משלם על זה שהוא כל הזמן נדחף וכל הזמן קופץ וכל הזמן לא רגוע וכל הזמן חושב בכל ופוגע באחרים. לכן חשוב לרכוש שליטה עצמית, שזה בדיוק הפוך מהאימפולסיביות. כי שליטה עצמית מאפשרת לאדם להתנהל בצורה הרבה יותר יעילה במהלך החיים שלו. וזה מגיע בעזרת תרגול מתאים שהאדם צריך לחשוב על כל פני פעולה לפני כל אמירה שהוא עושה. כל הזמן להפעיל את הראש ואחר כך לומר ואחר כך לעשות.
זה מה שהתורה דורשת מאיתנו. סוף מעשה במחשבה תחילה. לכן אדם שעושה תשובה, מה הוא צריך ללמוד? להתחיל לחשוב לפני עשייה, אמירה ומחשבה. שהוא עושה ככה, התשובה היא תשובה אמיתית, והסיכוי שהוא ייפול שוב בחטא הוא הרבה יותר נמוך. זוהי הסיבה שהקדוש ברוך הוא גם מוכן לסלוח אפילו על חטאים גדולים. כי ברגע שהאדם משנה את כל דפוס החשיבה וההתנהלות שלו, גם אם הוא עשה מעשה חמור ביותר, הוא לא יחזור לעשות זאת שוב. זה מה שמשה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא. ונפלינו אני ועמך. התשובה הזאת תהיה רק לעם ישראל. עם ישראל שהולך בדרך התורה. ממילא אדם שהולך בדרך התורה, והוא עושה תשובה, אז התשובה היא אמיתית. על לזכור שהבסיס של הבקשה של משה רבנו, זה מגיע מהמקום של היכולת לעשות תשובה אמיתית, ולשנות את דפוס ההתנהלות שזה הגורם לחטא. כפי שאמרנו, אדם שהוא תמיד פועל על פי דחפים, אז הוא קודם כל עושה, ואחר כך חושב. כל האנשים חושבים. רק אחד חושב לפני העשייה, ואחד חושב לאחר העשייה. חטא העגל זה היה אירוע מכונן בעם ישראל. זה אירוע שהזניק את עם ישראל כלפי מעלה למרות הקושי שלו. לכן יום כזה, לכן חטא כזה, יצר יום כזה גדול של יום הכיפורים. כי אם אפשר להשתמש בטראומה של חטא העגל, למנף את זה כלפי מעלה, אין דבר יותר טוב. כי כשאדם ממנף את החטאים שלו למקום טוב, זוהי תכלית הבריאה. זוהי תכלית העולם. אין אדם מושלם. אדם עיר פרא ייוולד. אדם בטבעו נולד לטעות. אבל אומרים לו, אדוני תקשיב, תעצור, תלמד לעצור ולחשוב לפני כל מה שאתה אומר וכל מה שאתה עושה. לכן דווקא משה רבנו מבקש שעם ישראל יקבל את התכונה הזאת. כי בראייה של היהודי יש לו את תרי"ג מצוות, יש לו את היכולת יותר להתיימן על כל פעולה שהוא עושה. יש אנשים לפני כל מצווה שהם עושים, הם אומרים לשם ייחוד קודשה בריחו. הוא מתרכז, אני רוצה לייחד ולעשות לשם מצווה. יש לי עניין לעשות מצווה, לשם מצווה. לפני שאני מתעטף בטלית, לפני שאני לובש ומניח תפילין, לפני כל תפילה שאני מתפלל, לפני כל מצווה שאני עושה, אני מייחד ובכין את עצמי להתכוונן לאותה מצווה. אדם שבדרך כלל מתרגל את המוח שלו בתרי"ג מצוות, תמיד לחשוב לפני כן על מצוות תעשה, ויש מצוות גם לא תעשה. ברגע שאדם חושב על מה הוא עושה ועל מה הוא נמנע, אין מצב שאדם כזה יכול לפעול על פי דחפים. זה המתנה שקיבלנו בתורה הקדושה. לכן אפילו מחטא העגל אפשר לחזור בתשובה. אפילו מחטא העגל, שזה היה חטא מאוד מאוד קשה. גם משם אפשר לחזור בתשובה. כי העיקר לקחת את הקושי ולמנף אותו, את הטראומה של החטא, וחטאתי נגדי תמיד, אומר דוד המלך, שעל ידי שחטאתי נגדי תמיד, זה מוביל אותי לחשוב לפני מה שאני עושה, לפני מה שאני אומר, לפני מה שאני פועל. לשם צריך לקחת את החטאים. אז לכן, אדם כזה שחוזר בתשובה מהמקום הזה, אז דווקא הזדונות נעשות לו כזכויות, כי הוא לקח את הזדון והשתמש בו למנף את עצמו כלפי הקדוש ברוך הוא. אז ברור שהאדם כזה, הזדון הזה יהפך לזכות, כי בכוח הזדון הוא הגיע להיכן שהוא הגיע. אבל אדם שאומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, זאת אומרת שהוא לא לומד מהחטאים שלו, הוא לא לומד מהנפילות שלו, הוא לא לומד מהכישלונות שלו. ברגע שהוא לא לומד מהכישלונות שלו, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. האדם כזה שלא משנה את דפוס החשיבה, הוא לעולם לא יגיע לחשיבה נורמלית ומסודרת איך צריך להתנהל. זה למעשה המסר שמשה רבנו רוצה להעביר לעם ישראל. אפשר לחזור מכל חטא. אני מבקש שהשכינה תשרה אך ורק על עם ישראל. למה? כי לעם ישראל יש את הכלים
לקום במקומות הכי נמוכים שהם נמצאים, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא הופך לנו את הזדונות לזכויות. עד כאן להיום.